עוד לא סיימתי. זה ממש הכבוד שמוציא את האדם מן העולם. ממש. זה מה? בשביל האשליה לעמוד על הבמה בסיום. מה הקשר כבוד, אבא? באמת רציתי ללמוד, הסיום רק דרבן אותי. תראה, אתה עברת משבר. עשתה את הקולנוע. קבלתי. קבלת את התחרות. סרט, חברים, רעיון, תקציב. כל זה נעבוד בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה רצון לא הגיוני של לימוד, שגם אותו לא עשה. למה לא עסקתי, אבא? חודש למדתי כמו שלא למדתי בחיים. אני לא מבין למה אתה מתנגד כל הזמן. אני מראה את הצד השני. שאני ניסית לשכנע אותי ללמוד. והנה עכשיו סוף סוף זה קורה. תשמח בי, אבא. אני שמח לך. יודע, אני שמח בך, ואתה יודע את זה. אני מאוד שמח, אתה עומד. אני רוצה שתלמד, אני לא רוצה שתלמד. אבל יש צורה איך עושים דברים. יש צורה, אתה צריך... תראה, תסתכל, תראה פה את החיים, תסתכל מה קורה סביבך. מה קורה סביבי? אני אעשה. עוד לא, סיימתי. איי, איי, איי. מה חשבת, יהודה? זה ממש הכבוד שמוציא את האדם מן העולם. בשביל אשליה לעמוד על הבמה בסיום. מה הקשר כבוד, אבא? אני באמת רציתי ללמוד, הסיום רק דרבן אותי. קיבלתי את המשבר, זה לא היה לי קל. קבלת תחרות, למדת קולנוע, חברים, כסף, סרט, הכל. בשביל מה איבדת הכל? בשביל מרתון לא הגיוני, כמות אדירה של דפים בזמן קצר, שגם את זה לא השגת? למה לא השגתי, אבא? כל החודש שזה למדתי כמו שלא נהייתי מגמרה בחיים. אני לא מבין למה אתה מתנגד תמיד, תמיד מראה את הצד השני. שנים ניסית לשכנע אותי ללמוד. עכשיו סוף סוף זה קורה. תשמח בי, אבא. יהודה, אני לא מתנגד, אני שמח בך, אתה יודע את זה. אני רק מפחד עליך. אני מפחד שאתה מזלזל בכישרון שלך. ברור שזה חשוב ללמוד, אני רוצה שתלמד, אני אשמח שתלמד, אני אשמח אם תסיים ש"ס. אני אבל גם לא סיום מה שחשוב, העיקר שאתה לומד. אבל צריך לראות איך אתה עושה, איך עושים את הדברים. תסתכל, תסתכל, תראה מה קורה סביבך. מה קורה סביבי? נהיה סרט. ככה הוא גם סיים, וגם יש סרט. עוד לא סיימתי. איי, איי, יהודה. זה ממש הכבוד שמוציא את האדם מן העולם. מה הקשר כבוד, אבא? נהניתי מהלימוד, למדתי, אז המשכתי ללמוד, זהו, נמשכתי בזה, והתחלתי ללמוד. זהו. לא קשור כבוד פעם. תמיד אתה חייב להיות... לא, אף פעם לא הייתי. יהודה, אתה עברת משבר עם הלימוד. רצית ללכת לקולנוע. קיבלתי את זה. אמרתי לך בסדר. שילמתי לך.
יצאת עם חברים, קבלתם לתחרות, נתנו לכם כסף, סומכים עליכם. עכשיו בשביל מה? בשביל מה הכל הלך? בשביל מה? מה? מה הלך? מה הלך? השגתי את מה שרציתי, את מה שאתה רצית אז. אם אתה לא זוכר, רצית שאני אלמד, אז הנה, התחלתי ללמוד. אז, שרציתי שאני לעשות סרט וללכת עם חברים, עם מישה, אתה זוכר איך אמרת לי, לא, בוא תשב תלמד, לימוד זה הרבה יותר טוב בשבילך עכשיו. והנה עכשיו, שאתה רוצה שאני אעשה סרט, אז אני מתחיל ללמוד, וזה מה שרצית. אז למה פתאום אתה מושך אותי לצד השני? תמיד הפוך ממני. תהיה קצת איתי, תהיה מחובר אליי, אבא. יודע, אני שמח בך, ואני אשמח בך, ואני תמיד שמח בך. אבל אתה צריך גם... זה חשוב ללמוד תורה, בטח אני בעד ללמוד תורה, אבל אתה צריך לראות מה קורה סביבך, איך זה קורה. מה קורה סביבי? עשינו סרט, נהיה סרט. אבא, אני נראה לך עודף אחרי כבוד. שאני נמשך לאלימות. רוצה את אלימות. תמיד אתה בצד השני, אה? אז כשרציתי קולנוע, אמרת לי, לך ללמוד. עכשיו, כשאני רוצה ללמוד, אתה אומר לי, לך לקולנוע? מה, אני איזה כלי? אתה יודע שאני אוהב אותך. למה אתה משחק בי ככה? זה לא עושה לי טוב. בשבילך אני עושה את כל זה. ולא נעים לי. לא נעים לי לראות אותך ככה, שאתה רוצה כל הזמן... ננסה תמיד לשמח אותך, תמיד לרצות אותך. אולי אני אפסיק. אני אתחיל לשמח את עצמי. עכשיו אני מבסוט מהלימוד. ואיך שאתם רוצים תעשו. אתם רוצים תצלמו אותי. אתם לא רוצים, אתם לא חייבים. אני לומד. שמעתם? אני לומד. ככה הוא גם סיים, גם יש סרט. עוד לא סיימתי. יהודה. נראה מה...
מה זה, זה, זה ממש הכבוד שהוציא את האדם מן העולם. בשביל השליה של לעמוד על הבמה בסיום. למה כבוד, אבא? אני באמת רציתי לעשות את זה. הסיום רק בא ודרבן אותי. יהודה. עברת משבר בלימוד. קיבלתי את זה. עשיתי ללכת ללמוד קולנוע. קיבלתי. שילמתי לך. הלכת עם חברים. קצת רעיון. קבעתם את התחרות על סרט. קיבלתם כסף. התחיימתם. הכל נבט בשביל מה? בשביל מה אתה לא הגיוני שגם אותו לא השגת? למה לא השגתי, אבא? בחודש הזה למדתי גמרא ונהניתי כמו שלא נהניתי כל החיים שלי. אתה תמיד מביא את הצד השני, למה? אתה תמיד רצית שאני אלמד, והנה זה קורה, אז תשמח בי, אבא. יהודה, אני שמח לך, אני שמח שאתה לומד, הכל אני שמח. אבל אתה צריך לראות גם מה קורה סביבך, בן אדם לא יכול ללמוד בצורה לא הגיונית, אתה צריך לראות מה קורה מסביב. מה קורה סביבי? נהיה סרט. עוד לא סיימתי. איי, איי, יהודה. זה ממש הכבוד שמוציא את האדם מן העולם. בשביל האשליה של לעמוד על המאה בסיום. זה לא זה, אבא. אני באמת רוצה ללמוד. זה לא כבוד או לעמוד על הבמה. אני... כל הסיום הזה הוא בא ונותן לי כוח ומדרבן, אבל זה אני שרוצה לעשות את זה. אני רוצה לעשות את זה. אז למה אתה הקולנוע? עברת משבר, בלימוד. לא יכולת להמשיך ללמוד. צריך ללמוד קולנוע, קיבלתי את זה. מצאת החברים, מצאת הרעיון, קיבלתם את התחרות, קיבלתם תקציב. בניין שלם, הכל נגוז בשביל מה? בשביל מה? בשביל מה רטון לא הגיוני, שגם אותו אתה לא משיג? למה לא משיג, אבא? אני, הנה, אני לומד, אני נהנה מהלימוד, זה אף פעם לא קרה לי שבאמת נהניתי מהלימוד הזה. והנה, אני נהנה, אני לומד. למה אתה לא יכול לשמוח בי? אתה תמיד רואה את הצד השני, אתה זה שתמיד דחפת אותי ללמוד, ורצית שאני אלמד, והנה זה קורה, אז תשמח בי. יהודה, אני שמח בך, ואתה יודע את זה. אבל יש דרך איך עושים דברים. יש צורה. תסתכל מה קורה סביבך. מה קורה סביבי, אבא? אני לומד, אני נהנה, יש סרט, לא פגעתי בשום דבר.